ציקי. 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 ציק. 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 ציקי, ציקי, ציק טובה, ציקי, ציק טובה, ציקי, ציקי. כן, ציקי, טובה. טובה, ציקי. אתה רוצה לצאת? אתה רוצה לצאת? ציקי. אתה רוצה לצאת? ציקי. איך עושה כלב, ציקי? איך עושה חתול? תעשה חתול. ציקי, תעשה חתול. ציקי, תעשה חתול. איך עושה טול, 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 טול. איך עושה? יפה, ציקי, יפה. כן, ציקי, יפה. כן, כן. כן, יפה. טובה. ציקי, טובה, טובה. איך עושה טול, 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 טול. כן, ציקי, יפה, יפה. יפה, ציק.